על חברים, אנחנו פה בסקייט פארק מודיעין. טוב חברים, כמו שאתם רואים, הסקייט פארק ריק לגמרי, ממש כיף. ובואו נתחיל בסשן חברים. טוב, עשינו כמה קפיצות בפארק, זיו בדיוק הגיע, דני כבר עם המצלמה מוכן, ואנחנו נעשה מה שנקרא אתגר ראשון בשביל עצמי. אתגר ראשון שאני אעשה בכל סקייט פארק, אתגר הבניופ ומנואל. הצלחתי להביא כמה שוטים יפים לפני כמה ימים. כל סקייט פארק שאני אגיע, אני אבדוק את הרמה של המנואל ושל הבניופ שלי, ונעקוב אחרי זה כל סקייט פארק ונראה איך אני מתקדם. אז שוטים הבאים, אני במנואל ובבניופ, מנסה לפחות. האמת, הבניופ לא מרגיש כל כך טוב בפלט, ברמפה פה. על חברים, אנחנו פה בסקייט פארק מודיעין. טוב חברים, כמו שאתם רואים, הסקייט פארק ריק לגמרי, ממש כיף. ובואו נתחיל בסשן חברים. טוב, עשינו כמה קפיצות בפארק, זיו בדיוק הגיע, דני כבר עם המצלמה מוכן, ואנחנו נעשה מה שנקרא אתגר ראשון בשביל עצמי. אתגר ראשון שאני אעשה בכל סקייט פארק, אתגר הבניופ ומנואל. הצלחתי להביא כמה שוטים יפים לפני כמה ימים. כל סקייט פארק שאני אגיע, אני אבדוק את הרמה של המנואל ושל הבניופ שלי, ונעקוב אחרי זה כל סקייט פארק ונראה איך אני מתקדם. אז שוטים הבאים, אני במנואל ובבניופ, מנסה לפחות. האמת, הבניופ לא מרגיש כל כך טוב בפלט, ברמפה פה מרגיש הרבה יותר טוב. וזהו, בוא נמשיך לסשן. על חברים, אנחנו פה בסקייט פארק מודיעין. טוב חברים, כמו שאתם רואים, הסקייט פארק ריק לגמרי, ממש כיף. ובואו נתחיל בסשן חברים. טוב, עשינו כמה קפיצות בפארק, זיו בדיוק הגיע, דני כבר עם המצלמה מוכן, ואנחנו נעשה מה שנקרא אתגר ראשון בשביל עצמי. אתגר ראשון שאני אעשה בכל סקייט פארק, אתגר הבניופ ומנואל. הצלחתי להביא כמה שוטים יפים לפני כמה ימים. כל סקייט פארק שאני אגיע, אני אבדוק את הרמה של המנואל ושל הבניופ שלי, ונעקוב אחרי זה כל סקייט פארק ונראה איך אני מתקדם. אז שוטים הבאים, אני במנואל ובבניופ, מנסה לפחות. האמת, הבניופ לא מרגיש כל כך טוב בפלט, ברמפה פה מרגיש הרבה יותר טוב. וזהו, בוא נמשיך לסשן. על חברים, אנחנו פה בסקייט פארק מודיעין. טוב חברים, כמו שאתם רואים, הסקייט פארק ריק לגמרי, ממש כיף. ובואו נתחיל בסשן חברים. טוב, עשינו כמה קפיצות בפארק, זיו בדיוק הגיע, דני כבר עם המצלמה מוכן, ואנחנו נעשה מה שנקרא אתגר ראשון בשביל עצמי. אתגר ראשון שאני אעשה בכל סקייט פארק, אתגר הבניופ ומנואל. הצלחתי להביא כמה שוטים יפים לפני כמה ימים. כל סקייט פארק שאני אגיע, אני אבדוק את הרמה של המנואל ושל הבניופ שלי, ונעקוב אחרי זה כל סקייט פארק ונראה איך אני מתקדם. אז שוטים הבאים, אני במנואל ובבניופ, מנסה לפחות.